נו, איפה חזי? אנחנו חייבים אותו להתחיל את התוכנית. איזה חסר אחריות. את יודעת מה? אנחנו נעשה תוכנית אחת בלי חזי. אפשר לחשוב איזה הפסד. אנחנו חייבים את חזי, ציון. אחרת השאלה תהיה, מה צריך להיות? זריז או... טוב, את יודעת מה? רוצה לעשות את חזי? אני יכול לעשות את חזי. אני אהיה גם ציון וגם חזי. קבלי, חיקוי של חזי, אחד לאחד. עבדתי על זה הרבה. אני חזי, אני חזק, אני חושב שאני חזק. אה? אחד לאחד? האמת שדי אחד לאחד. משחר ההיסטוריה, המין האנושי מחפש את התשובה לשאלה הניצחת. מה עדיף להיות כדי לקבל את התואר סופר שטוטניק? חזק או זריז? אופס. שני מתמודדים התחרו אחד בשני באתגר החוזק של חזי החזק. ושני מתמודדים התחרו במבחן הזריזות של ציון הזריז. המנצח החזק והזריז התחרו ביניהם בדו-קרב גורלי שיקבע מי יהיה הסופר שטוטניק. ועכשיו, אנרגטית יותר מטנק שלם של דלק, קבלו את המנחה שלנו, לירן כהנר! שלום, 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 שלום! שלום וברוכים הבאים לסופר שטוטניק! כן, ושלום גם לקהל שלנו. הקהל היום מורכב מארבע קבוצות שיועדדו את המתחרים. כל הקבוצות הגיעו לנו מפעילות הקיץ הגדולה באינטרנט, וזה קורה ממש בימים אלו. איזה כיף. גם היום, כמו תמיד, ננסה להבין מה צריך להיות כדי להיות הסופר שטוטניק. חזק או זריז? ובשביל זה נמצא פה הפאנל המיוחד שמורכב מציון הזריז. כן, זה כן, היי. אתם לא רואים את זה, אבל אני עד כדי כך זריז שעכשיו עיקפתי את האולפן. אה? הופ, עיקפתי עוד פעם. הופ, הייתי בברזילה. אנחנו נצטרך להאמין לך. הוא מחזי החזק. סליחה, חזי לא יכול היה להגיע היום. אני באתי במקומו, אני אמא שלו, ממו, חדווה. חזי, אנחנו רואים שזה אתה עם פאה. לא, לא, אני לא חזי, אני חדווה. הוא מפחד שאני אנצח אותו, אז הוא מתחפש. זה די עלוב, חזי. חדווה. טוב, חזי, חדווה, לא אכפת לי, העיקר שנתחיל. גם חזי... חדווה! וגם ציון בחרו שני מתמודדים שהתחרו ביניהם בקרב המכריע, שיגלה מה צריך להיות כדי להיות הסופר שטוטניק. חזי? חדווה? סליחה, חדווה? כן. אנחנו מתחילים עם מבחן החוזק, אז בואי וספרי לנו מי הם המתמודדים שלך להיום. זהו אופק ברזילאי בן העשר. כשהיה קטן, הוא כינה את עצמו קיקו, כינוי שנשאר עד היום. יש לו אחות תאומה, וכולם אומרים שהוא צוחק עם העיניים. אז מה? אני ממצמץ עם האף. הכירו את בן לוקסנבורג, בן עשר וכבר יודע לג'נגל שלושה כדורים. בן הוא קוסם, יש לו מזוודת קסמים שאיתה הוא מופיע, והוא יודע להעלים מטבעות. גם אני יודע להעלים מטבעות. קוראים לזה שופינג. יפה, עכשיו שאני מרגישה שאני מכירה את המתמודדים במבחן החוזק של חזי, כאילו יצאנו מאותה אימא. למרות שיש להם שתי אימות שונות, כי הם לא אחים. אז לכל אחד יש אימא אחרת, ולי בכלל יש אימא אחרת, ו... בקיצור, בואו נראה מה עליהם לעשות. במבחן החוזק של חזי החזק, שני מתמודדים חזקים יעמדו על הקורה, ובעזרת כפפות אגרוף בלבד יעשו הכל כדי להפיל את היריב לתוך הג'לי ברביות. המתמודד שיפיל את יריבו שלוש פעמים לבריכה, ינצח בקרב ויעלה לשלב הגמר. שם הוא ייצג את חזי החזק, בקרב על התואר, הסופר שטוטניק. בואו נשחק סופר שטוטניק! הסיבוב הראשון של משחק החזקים מתחיל, בין הכפפות הכחולות ואופק באדומות. אופק מתחיל בדחיפות עם שתי הכפפות,
ושניהם נופלים לתוך הג'לי! אבל אם נסתכל טוב בהילוך החוזר, נראה שבן נפל מאית שנייה קודם. נקודה אחת לאופק, איזה רב צנון. חזי, אולי די עם הכל הזה? זה אני חדווה. אתה לא חדווה, אתה חזי. תכלס, אתה צודק. הסיבוב השני מתחיל. כל אחד יכול עוד לנצח. אופק מתחיל עם טקטיקת הדחיפות. בן לא מוותר. בוא נראה, הוא דוחף אותו גם כן, כן, וכן, כן, לא, כן. אופק נופל הישר לג'לי ברביות. ובהילוך החוזר, ממש אפשר לראות איך בן שואב השראה מהטקטיקה של אופק. אם הוא כבר שואב, הוא יכול להעביר פה איזה ניגוב? מצחיק מאוד, תודה. בתחילתו של הסיבוב השלישי, אופק מתקדם עם מבט של נקמה בעיניים. ומה קרה פה? הוא פשוט קפץ אל תוך בריחת הג'לי ברביות. זה רק מוכיח לך עד כמה בן חזק, ציון. זה נכון. במבט הוא פשוט משכנע את הירים לקפוץ אל תוך הג'לי. הסיבוב הרביעי והאחרון נפתח. בן נותן דחיפה קלה ושוב אופק בתוך הג'לי. איזה משחק, איזה משחק, איזה משחק. איזה? זה גם מה שאני שואלת. או, שוב התחלנו עם זה. זה היה היסטרי, אבל יש רק זוכה אחד שיעלה לגמר סופר שטוטניק, וזהו, אופק, אתה היית מצוין, אולי תזכה בפעם הבאה. חדווה, יש לך מה להגיד על מה שראית עכשיו? כן, אני כל כך גאה במתמודדים שלי, או... למה את משתפת פעולה עם השטויות שלו? את לא רואה שזה חזי עם פאה? מה? בדיוק כשחשבת שחזי לא יכול להיראות פחות טוב, הוא הוכיח שתמיד יש לאן לרדת. אני לא חזי, אני חדווה. לו הייתי חזי, בטח הייתי אומרת משהו כמו... ואתה נראה כל כך רע, כשביקרת בספארי, תלו עליך שלא להאכיל את החיות. אבל אני לא חזי, אז אני לא אגיד את זה. את רואה? אני רק רואה שאנחנו צריכים לעבור הלאה למבחן הזריזות של ציון. ציון, ספר לנו מי הם המתמודדים שלך להיום. זהו אילן מינקין. הוא רק בן 9 וכבר יודע לשיר בגרוזינית, רוסית, אנגלית ועברית. חזי יודע לזהב בפורטוגזית. לאילן יש חוש הומור מאוד מאוד מפותח. הוא עבד עליו בחדר כושר. מה, לא? לא ככה מפתחים הומור? נוגה זמוש, בת 9, לא אוהבת להסתרק. ילדה כלבבי. כשהייתה בת 2, הובילה מרד קפיצות על המיטה בגן, ויודעת לקרוא הפוך. או כמו שאומרים בעולמה של נוגה, חופה אורקיל תעדוי היא. מתמודדים במשימה. מה לא מצפה להם? נמרים, מפלי מים, טבעות אש. לא מצפים לכם? אז מה כן? תראו בעצמכם. במבחן הזריזות של ציון, על המתמודדים להרכיב פרצוף. בכל תוכנית יורכב פרצוף מצחיק אחר. שבעת חלקי הפרצוף נמצאים בקצה השני של הבריכה. על כל מתמודד לרוץ בזריזות, להביא את החלקים אל לוח ההרכבה, אבל שימו לב, בכל פעם מותר להביא רק חלק אחד. המתמודד שיסיים ראשון להרכיב את הפרצוף בשלמותו, ינצח במשימה וייצג את ציון הזריז בקרב על התואר סופר שטוטניק. ריזים מוכנים? בואו נשחק סופר שטוטניק! נו, נחליקה מיד. והנה אחריה גם אילן. אז אני משערת שאמרת שיש לך מתחרים זריזים, התכוונת זריזים להחליק? חזי, כשאתה ניסית את המשימה הזו, החלקת הרבה קודם. אתה החלקת עוד באוטו בדרך לצילומים, אז שקט, בסדר? נוגה ואילן כבר מתחילים לאסוף חלקי פרצוף. הנה, לאילן כבר חתיכה אחת, ונוגה מתקרבת עם החתיכה שלה, ואילן מחליק! אוי, אבל הוא מתאושש במהירות. ומתלוצץ עם רופאיו. נוגה בוחרת עוד חלק, אילן יוצא שוב לדרך, ושוב מחליק! משהו צריך להיאמר על הג'לי ברביות, ציון. כן, מה? לא יודע, אבל אי אפשר סתם ככה לא להתייחס אליו כל המשחק. נוגה ואילן ממשיכים לאסוף חלקים. נוגה רצה עם חלק שנראה כמו אף, כך גם אילן. הוא שם פה. הם ממשיכים לרוץ, אילן מחליק ונופל. הוא מפיל את המגש, ונוגה שמה חלק שנראה כמו שפם. אילן מתקרב לעמדה שלו עם חלק נוסף וחוזר שוב פעם. אילן יוצא שוב ומחליק אל תוך הג'לי. איה. ממש. וואו, אני לא יודע אם אתה רואה את זה, חזי, אבל הנה נוגה, נראה לי שהיא סיימה, היא מרימה יד, אבל היא לא שמה לב שהפה של הפרצוף שלה הפוך. זה עדיין לא מושלם. האם היא תצליח להרכיב אותו ראשונה? וואי, איזה מתח. וואו, תראה, הם מסדרים ונאבקים בכוחותיהם האחרונים. מי יצליח לסדר את הפרצוף ראשון? יש לנו מנצח!
הזזות של ציון. אילן, אתה זכית במשימה ואתה עולה לגמר. כל הכבוד. נוגה, היית מצוינת. תודה רבה לך. הילד שיזכה היום בגמר יקבל טאבלט שווה ביותר. ואם גם אתם רוצים לזכות בפרסים וליצור פרצופים מצחיקים, היכנסו לאתר עניק ושחקו במשחק מר בפלה. ומי יודע, אולי תמצאו את הפרצוף המצחיק שלכם יום אחד על המדפים בסופר הקרוב לביתכם. מתנת בפלות אליט. ציון, יש לך מה להגיד ל... נו, מה עכשיו? אני מבקשת, אני לא ציון, אני דודה של אחות של סבא של ציון. ציון. נעים מאוד. אם כבר, אז ציונה. מה? לא, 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 ציון. ציון קרוי על שמי. טוב, אני מציעה שעד שנברר בדיוק מי זה מי, ולמה אלוהים מעניש אותי שאני צריכה להתמודד עם השניים האלה, בואו נתקדם לשלב הבא. קבוצות שמתחרות ביניהן, גאיה, ארס, פוסידון ואתנה! מיד ייכנס כדור ענק, הכדור יתגלגל אחד לשני בזמן המוזיקה, וברגע שהמוזיקה תעצור, הקבוצה שתשים את ידיה על הכדור תתקדם לשלב משימת הפרס. האם אתם מוכנים? חזי וציון, בואו לעזור לי בבקשה. אנחנו באים. אני מאוד שחקת עזרה שלכם. המוזיקה כבר מוכנה. הגענו. הקהל כבר מוכן. אז כל מה שנשאר זה להגיד לכדור, כדור, רד אלינו. היא הקבוצה, הכחולות פוסידון! הקפטנית, איך קוראים לך? לילך הקפטנית של קבוצת פוסידון. הם המנצחים, ולך יש את הכבוד להוציא מהכדור את הפרס, בבקשה. לילך וקבוצת פוסידון, אתם זכיתם במגן חזה אדום! קופסת הפתעות שווה במיוחד, מתנת, אתר מוגובי, עולם של הרפתקאות, קסמים וחברים, בבקשה. כן, אם גם אתם, ילדים, רוצים להשתתף בתחרות הגדולה, כנסו לאתר עניק וחפשו את הקישור לפעילות הקיץ המטורפת, הקורית ממש בימים אלו. סוף סוף לשלב המכריע, שלב שיקבע אחת ולתמיד, מה עדיף להיות? חזק או זריז? או שאולי בעצם אצלנו בסופר שטוטני כל מה שצריך זה טיפת מזל? שני המתמודדים כבר יושבים כאן על האסלות, מעליהם תלויים חוטים בצבעים שונים. רק חוט אחד הוא החוט הנכון, מה שנקרא רולטת הסליים! המתמודד שימשוך בתורו בחוט הנכון, יחטוף את הסליים, ינצח במשימה, ויהפוך להיות סופר שטוטני! שלום, בן. שלום. מה העניינים? בסדר. איך זכית במשימת החוזק הזאת? בוא נגיד שאני חזק. אתה חזק? כן. מה אתה עושה כדי להיות כל כך חזק? לפעמים אני עושה ספורט. אוקיי, מגניב. אז שיהיה לך המון בהצלחה בגמר. תודה. בבקשה. שלום, אילן. שלום. מה העניינים? בסדר. אתה היית מאוד זריז, אומנם זה היה צמוד, אבל זה היה זריז. איך אתה עושה את זה? אני לא כל כך זריז, אני מופתע מעצמי. שמעתי שאתה עושה הרבה ספורט, מגניב. שחייה והישרדות שזה קראטה וג'ודו ביחד. שיהיה לך המון בהצלחה, אני מקווה שזה יעזור לך גם במשימה הזו. אז איך אנחנו נחליט איזה מתמודד עם שוח ראשון בחודניק? אני יודעת. שלום לחזי. חדווה. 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 סליחה. חדווה. חדווה. וציון.
אז כדי שזה יהיה פייר ונחליט מי יתחיל ראשון, אנחנו נזרוק קובייה, מי שהקובייה שלו תראה מספר גבוה יותר, המתמודד שלו ימשוך ראשון. קובייה זה משחק הלאום עליי אחרי ברידג'. קדימה, קוביות! שתיים! אחד! ניצחתי עם שתיים את אחד! המתמודד החזק יתחיל ראשון, שזהו בן. בן, אתה יכול לזכות ממש ברגע זה, רק אם תבחר את הצבע הנכון. אז תחשוב טוב טוב, באיזה צבע אתה בוחר? בן בוחר בצבע הלבן. אתה יכול להחזיק אותו ולחכות לנו, כי אנחנו רוצים לספור איתך ביחד. קהל, תעזרו לי. שלוש! שתיים! אחת! קרה משהו? לא קרה כלום? לא. לא קרה כלום. אנחנו במהירות ובזריזות עוברים לאילן הזריז. אילן, תחשוב טוב טוב על איזה צבע אתה מהמר. אדום. אדום. אוקיי, קהל, בואו נקווה בשביל אילן שהצבע האדום יביא לו את המזל. שלוש! שתיים! אחת! לא! לא קרה כלום? רמת המתח עולה, ואנחנו חוזרים לבן המתמודד החזק. בן, חשבת טוב על צבע? צהוב. צהוב. אני מאוד מקווה שהוא חשב על זה. הוא לזה יכול... צבע של השיניים שלי. כי הוא יכול לנצח בזה הרגע. אתה יכול להחזיק את הצהוב, קהל, אתם יכולים לספור איתנו חזק. שלוש, שתיים, אחת! לא. איי, איי, איי. אוקיי, אני לא יודעת מה איתכם, אני במתח. התור חוזר לאילן. אילן, אתה יכול לנצח עכשיו, רק אם תבחר את הצבע הנכון. באיזה צבע אתה בוחר, אילן? בצבע הכחול? תחכה לספירה שלנו. אנחנו הולכים לספור איתך עכשיו! שתיים! אחת! הוא אילן הזריז! ובכן, נכון להיום זריז, זו התשובה הנכונה. אל דאגה, בן, אתה לא יוצא בידיים ריקות, אתה וכל המתמודדים מקבלים מאיתנו כרטיסים לתערוכת עולם הרכבות במתחם תחנה בירושלים. ואילו אילן, המנצח הגדול שלנו, מקבל טאבלט! ציון, יש לך מה להגיד לאילן הזריז? כן! אני רוצה להגיד לך, אני נורא גאה בך, אבל יותר מזה, אני גאה בעצמי שניצחתי את חזי. מה? לא ניצחת אותי. איך יחלת לנצח? אני בכלל לא הייתי כאן כל היום. אמא שלי הייתה כאן, לא ראיתם אותה? חדווה? יפה כזאת? תגיד לאמא שלך שהבן שלה אמין כמו פינוקיו. וואו, כל כך בוגר מצדך. היו איתנו גם בתוכנית הבאה של סופר שטוטניק, ועד אז, אל תשכחו, לא משנה כמה אתם חזקים או זריזים, העיקר שתשאירו את אמא שלכם או את דודו של אחות של סבא שלכם בבית. ביי! I'm far from cheap. I break down companies with all my peeps. Maybe we could travel the world and I can give you and all you can see. Time is money. Only difference is I own it. Like a stopwatch, let's stop time and enjoy this moment, darling. From the tallest building in Tokyo, long way from them hallways, it was O's and O's, they counted always, real fast.